הפיפה הזאת באימא שלי. די להחזיר לו, זכריה! שונא פיפה בגלל חייבים ס... משחק זבל! חוץ מזה שהסרטון מטורף היום, אם נגיע את 8 בערב ל-4,000 לייקים, יהיה היום לייב. עוד משהו קטן חבר'ה, אם אתם עדיין לא רשומים לערוץ, תרשמו לערוץ, בואו נגיע כבר ל-70,000 סאבים, נו כבר. לטס גו! חבילה ראשונה של 50,000 בלייב, אחרי שנה וחצי מהמגזימים, בום ווק אאוט, עובד איתם! וואי, לא נעים. לא נעים. 85! זה טוב, סיסוקו טוב. זה טוב, זה טוב, חבילה טובה, חבילה טובה, חבילה טובה. ביג דאב, ביג דאב, צ'אט, ביג דאב. אם יצא SBC של בנזמה, אפשר לעשות. טוב, יאללה. חבילה שנייה של 50, אייקון. אייקון. איזי. איזי. אוי, זה רע, אחי. אמרתי לכם, זה... רק חבילות של SBC, אחי. רק חבילות של SBC. מה זה? סבק סימין! כמה הוא עולה? אוי, הרבה זמן לא שיחקתי, אה? אולי נפתח אחד של 25. ככה בצ'יל. נו לי משהו טוב, יאי. אופה. קורונה. אין, זה תמיד ולה, אחי. איזה מגעיל. 1,000 לייקים יש ווקאוט, תזכרו מה אמרתי. 1,000 לייקים! יש ווקאוט, אולי נעשה ריפרש ככה, איך שעושה תאמיר שאהב לעשות, לא, תאמיר היה עושה ככה, ככה. מה אני עושה כמו תאמיר, הוא מנחוס אחי, מה אני עושה כמו? בואו נעוד 2 לייקים 1,000, אולי זה יהיה ווקאוט, ידעתי, ידעתי, אמרתי לכם 1,000 לייקים ווקאוט, ווקאוט מגעיל, אבל בן זה מה, אחלה גבר בן זה מה, ווקאוט זה ווקאוט אחי, ווקאוט זה ווקאוט, גבוי מוגזם בן זה מה, ניקח אותו, ניקח אותו. מיטה אחת, גונדוגן, יאגו אספס, מטיפ ולמר לחמר. ואיפה פאנה SBC? יש SBC שהוא נמכר קצת? איזה אייקון SBC? נמכרים הווקאוטים, ממתי זה? דאב, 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 צ'ט, דאב, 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 דאב. אחלה פויול, אחי. עולה! עולה! מרדונה! ארטי! ארטיזן. יש סיבים? לא, עדיין לא הגיעו. ביג דאב. ביג דאב. ביג, ביג דאב. ביג דאב. לטס גו. לטס גו, לטס גו, לטס גו, לטס גו, לטס גו. הנה, עוד הפעם מנדי. עם האף. קבלו, מנדי אחרי מנדי. רגע, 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 83, הנה מתחת, מנדי. כמעט, כמעט, ווילסון, יואו איזה חבילה רעה, מה זה? תעניעו לייקים! לייקים, לייקים, לא חברי מועדון, לא מגיע לי חבר מועדון, לייקים מגיע לי, וואלה לייקים מגיע לי. עולה! אוי ובוי. עולה! אוי ובוי. מנדי! מנדי, פליז! שיטת התאמיר לוי. בוא נראה אם עובד פעם שנייה ברצף. בום! 50,000 קוינס. ווקאוט. יש! בבקשה מישהו טוב! גרמני! גרסטרמן! ומוס! יש! גרסטרמן! יש! דמנון! דמנון, אחי! דמנון! רגע, רגע, רגע! רגע! רגע, איפה זה? רגע, רגע, רגע. לא מאמין! דמנון! Turn it up! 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 Turn it up!
של סגירת מעגל, יאללה. הלאה! ביי! היי, ביי, קלוסטרמן, יא בן אלף, ביי! זה על מה שעשית לי לפני שנה, 82 פייס, תמות, יא זבל. ביי, ביי, קלוסטרמן. חבר'ה, כל מי שפה, אם התגעגעתם ללייבים האלה, פרגנו בלייק, פרגנו בסאפ, תפעילו פעמון, ואני עוד מביא לי מים, רגע. שיטת התאמיר עובדת? אם אני מנסה אותה עוד הפעם, בוא נראה. שיטת תאמיר לוי, פעם שלישית ברצף. האם שיטת התאמיר עובדת? לא, פחות. לא עובדת, לא משנה. נמשיכנה. זה מה? ווקר, גומז, סטונס. יאללה, תעניעו סאבים, תעניעו לייקים. כמה חבילות של זה נשאר לי? של 50. יש! ווקאוט מ-25! לא! טיפה מפחיד. טיפה היה מפחיד. בואו נראה כמה הוא עולה. 10,000. גרוע מוגזם. למה רק 10? ווקאוט אחרי ווקאוט בחבילה של 25? וואלה, זה מעניין. זה יהיה מעניין. אמבפה. ווקאוט אחרי ווקאוט אבל. בואו לא נשכח את זה, זה חבילות של 25, בויז. ווקאוט אחרי ווקאוט, מכובד. מכובד מאוד. אני הלייק הראשון. תודה רבה יא מלך על הלייק, אוהב אותך מוגזם. לך תכין תה. אחי, התגעגעתי לזה, גל. התגעגעתי לצרחות, לסיים את הלייף בלי קול. אתה מבין? התגעגעתי לזה. תן לי ליצור כמה שיותר, אחי. תן לי ליהנות, תן לי לשדר. תן לי לשבור שלטים. לא, זה שלט חדש, לא נעים. ווקאוט אחרי ווקאוט אחרי ווקאוט בחבילה של 25 כמובן. לא, תיאגו סילבה, זה טוב, זה לא רע אחי. סבא לגמרי. 85 ביג דאב, אולי עוד אחת של 25, אולי ככה ברבית אייקון. לא, זהו. שלוש חבילות אחרונות של 50,000 קוינס. שיטת התאמיר בפעם האחרונה, ניסיון אחרון. יאללה. יאללה. We move, בו. We move. אוי, בבוי. אה, מזרחי, אחי יקר. מיליטאו עדיין נמכר? בוא נראה. אוי ואוי. יאללה, חבילה אחת, אני אפתח אותה עם הכוס מים. כוס עומק, ביי. פתחתי. יאללה. ווקאוט, תהיה טוב. לוקאקו, טוב או לא? אני לא יודע כבר, לא יודע מה נמכר, מה לא נמכר, אחי, לא נגעתי במשחק. לא יודע אם להתאהב או לא. ואין מנדי. סבבה. טוב, אז חבילה אחרונה של 50, לפני שאנחנו פותחים את ה-12,000 פוינטס. אני לא מאמין שיהיה פה ווקאוט, אבל יהיה לנו ווקאוט בהמשך. כן, יהיה לנו בו. לא נעים. כן. We move. כן. בסדר, אבל קוויקסל, תתנחמו בזה שהוא קוויקסל, צ'אט. הוא קוויקסל, לא להתלהם.